זאת אפרת, אשתי המקסימה ואימא נהדרת לתשעת ילדינו. היא בתחום העיצוב כבר למעלה מ-15 שנה. היא פשוט אוהבת לעצב הכל, מעיצוב בתים והום סטיילינג לעיצוב חללים ועיצוב אירועים. אבל מעל הכל, כאהבה גדולה שלה זה עיצוב שולחן לכבוד שבת וחג. זהו בעלי היקר גדליה, מי שנותן לי את הגב לעשות את מה שאני אוהבת. שותף אמיתי. הוא רב קהילה ועוסק בייעוץ זוגי ואימון אישי. אבל מעל הכל, הוא אוהב לנהל את שולחן השבת והחג. הפעם בתוכנית נתמקד בפתרונות יצירתיים וניצול מרבי לאתגרי המקום והמיקום בבית. וננסה להבין איך אפשר לראות את הבלתי נראה. בפרשת השבוע, פרשת וירא, אברהם אבינו, איש שכולו חסד, נתקל מול ניסיון קשה. שרה אמנו רואה שישמעאל מתחיל להשפיע לרעה על יצחק ומבקשת מאברהם להוציא את ישמעאל ביחד עם הגר מהבית. הם נקלעים למצוקה של חוסר מים. הגר לוקחת את ישמעאל ומשליחה אותו תחת אחד השיחים. היא לא רוצה לראות את הסבל ואת הצער שלו ומתחילה לבכות. מה שמעניין זה הפתרון של הבעיה. הגר בוכה כי אין להם מים והיא מפחדת שישמעאל עומד להתייבש. אלוקים נגלה אליה ומרגיע אותה, אומר לה שישמעאל יהיה בסדר. בשלב הזה של הסיפור היינו מצפים שיהיה איזה נס גדול. פתאום אלוקים יברא איזה תמי ארבע או מעדן, אבל זה לא מה שקורה. כתוב, ויפקח אלוקים את עיניה ותרא באר מים. אין כאן נס, יש כאן פקיחת עיניים. איך יכול להיות שאם היה שם באר לפניה, היא לא ראתה את זה? זה קורה לנו הרבה מאוד פעמים. אנחנו נמצאים במצב שמתוך כל ההתמקדות שלנו בצרות שלנו, אנחנו לא מסוגלים לראות שום דבר מעבר לזה. זה יוצר אצלנו משהו שנקרא ראיית מנהרה, שבו אנחנו לא מסוגלים אפילו להבחין במשהו שנמצא ממש מתחת לאף שלנו. אחרי שאנחנו קצת נרגעים, והצרות עוברות, ואנחנו כבר לא מפחדים, פתאום אנחנו מסוגלים לראות מה שהיה כל הזמן לפנינו. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, וואי, איך לא ראיתי את זה לפני כן? גם בבית, פעמים רבות אנחנו רוצים לארגן את הבית ולמצוא לו פתרונות אחסון, ואנחנו לא מצליחים למצוא לזה מקום. כשאנחנו קצת מסתכלים מזווית ראייה שונה ופותחים את הראש, פתאום אנחנו יכולים לגלות שיש מקום לכל דבר. בתחום של הלבשת בתים, לפני האסתטיקה והיופי חשוב שלכל חפץ וחפץ יהיה את המקום שלו. אני רוצה להראות לכם איך אפשר לעצב נישה, שנישה בהגדרה הלשונית שלה זה גומחה בתוך הקיר, שהיא לא כל כך בולטת, אבל על ידי אלמנטים יפים וכלים יפים, בהתאמה אפשר לסדר אותה שהיא תהיה חלק מהמכלול של הבית. דבר נוסף שיכול להוסיף יופי ועומק זה גם תאורה. פתאום כל הנישה מקבלת צורה אחרת ויש איזושהי זריקת צבע יפה על הכלים ועל הקיר עצמו שהוא מנצנץ והוא עכשיו הרבה יותר בולט. מכירים את הבעיה שקניתם משהו, במקרה הזה זה כוסות, ואין לכם מקום איך להכניס אותו לתוך הארון. פתרון שחשבתי עליו הוא כוס אחת הפוכה וכוס אחת עומדת. כשהופכים אחת, אנחנו מצמצמים את בעיית האחסון. בדרך כלל מגירה של סכום היא מגירה בעייתית, היא יוצרת בלגן, כל אחד יש את הצרכים שלו. הפתרון הוא, אז זה עבודת נגרות פשוטה אצל נגר, ואז אנחנו מסדרים את הסכום בצורה מאורגנת, זה לא יוצר בלגן, כל הסטים יושבים פה בצורה מסודרת. כשאני הולכת לקניות ואני רואה כלי כל כך יפה שאני יודעת שהוא יתאים לנו לבית, אני מתלבטת אם לקנות אותו או לא, כי אני מקווה שיהיה לי מקום בבית לאחסן אותו. אני יודע איך הסיפור הזה מסתיים. את מחליטה לקנות את הכלי, את מגיעה הביתה, פותחת את הארון, ואלוקים עושה לך נס, פוקח את העיניים שלך, ואת מצליחה למצוא לזה מקום בארון. באמת זה תמיד נס אמיתי.